לחיות עם השכול, לזכרה של חביבה דודי ז"ל. לחיות עם השכול מבלי לחיות איתו. לחיות עם השכול כנוכח נפקד. בבית שלי לא דיברו מעולם על השכול, לא על המוות וגם לא על האובדן. אבל הוא היה שם תמיד, נוכח במרכז הבית. וכולם פחדו לגעת בו. כולם ידעו שסבתא חביבה נרצחה. צעירה. היא איננה. וזהו, שתיקה. הכאב היה גדול מדי. לגדול בלי אמא היה גדול מדי. למלא את החלל היה גדול מדי. לגדול בלי סבתא היה מצב נתון. אז לא נגענו בו, לא דיברנו עליו. הלכנו מסביבו בזהירות שלא נשבור, שלא נזיק. ולאט לאט השכול הרים את ראשו ונטע שורשים גם בדור הבא שלנו. ובכל כוחו פרץ החוצה. עכשיו הוא כאן. עכשיו אנחנו מביטים בו. מביטים לו בעיניים. ואולי כבר לא יכולים להכיר אותה. שאלות שנותרו פתוחות. צלקות שנותרו לו חבושות. זיכרונות שנותרו פזורים. ורק יכולים להביט בתמונה. ובה. והיא תביט בנו חזרה. וכל אחת תמצא משהו ממנה בא. ומשהו בא אצלה. קווי דמיון, שיער, עיניים, שם, סנטר. ונעצור עכשיו, וניצור למקום. סבתא, לאט ובזירות אל חש. האזין לשיר עיראקי ישן וידע, שהצליל הזה מחבר בינינו, בקשר תו, בקשר דם. ובמרחק בו אני עזבתי את ביתי, והיא את שלה, תמיד אחשוב איך את זה היא עשתה. ואיך היא אותי במסע הזה מלווה.